אתה רואה שם תינוקת? נעמדת? זה אני. הנה אני משחקת עם אפרוח וחתול. אבל איפה אני? אתה עוד לא פה. איך אני אשחק איתה? עם התינוקת וגם אני תינוק? זה אי אפשר. מי זה? אני בבריכה, ולידי שני ואורן ואימא שלי. זה עכבר. ראית? לא. וזה תרנגול. אורן שלי. כן. האחים ראית. אחים ראית? חלוצי התעופה? כן, תן לי הראה לי את הדרך. שני? הטייס. בא ליום ההולדת שלך. זה אורן. טדי עשה אותיות נופלות ואנחנו מתדרות לאורן. כן. אתה יודע מה זה? חתונה שלי. הנה כשהייתי קטנה התחפשתי לחלה. הנה חתונה שלי ושל אבא. שיר הבית, נכון? כן. אז למה אתם ככה? זה גן השעשועים, שגם עכשיו אנחנו הולכים אליו. שלום נמרוד. עשיתי את זה. גם עכשיו הוא יותר גדול ממך. זה תאי אותו שלחון? מה אתה עושה? יפה. אמא? מי יותר טוב במשחק בבצק? אני או אתה? אני, כמובן, כי עכשיו אני עושה בצק. ועוגת השוקולד של מי הייתה הכי טעימה? שלי או שלך? לא טעמתי את שלך. זה חתיכה עם סוכריות. שתהיה לך נחמד שאת הולכת לים. תודה רבה. עוד פעם בגן השעשועים. טוב. גם אופיר עושה את אותו דבר. וגם לאופיר יש יום הולדת. לכלבים, קוביית קרח אם רוצים, עדיף אחרי הצהריים. ללקק סוכריה על מקל. ארוחת ערב, מנת גלידה. וואו, מזמן לא אכלת. גם הם יודעים שאתה לא יודעים. זה את שזה חלב? לא, איזה חלב, אני שותה בירה. אוי, תודה. תודה. אני חושב שזה לא. לא, אמא. אתה בא אליי עם הנעליים האלה? עבדים, היינו עבדים, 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 מימי.